יש כמה החלטות חשובות בחיים שממש גורליות. לדוגמה, להתחתן, זו החלטה שמאוד חשובה וגורלית. להקים בית, לקנות בית, שזו החלטה גם מאוד גורלית. החלטה שבדרך כלל, ההחלטה הכלכלית הכי גדולה כמעט בחיים שלכם. ועוד החלטה שזה לקחת משכנתה. היום ממוצע של משכנתאות שנלקחות זה בערך 1,000,000 שקל. זה סכום עתק בשביל רוב האנשים בארץ. וכשלוקחים, עושים כזאת עסקה חשובה וגורלית, כדאי להתייעץ ולחשוב 10 פעמים קודם איך עושים אותה. היי לכולם, אני נתן ברנד, יועץ משכנתאות. אני אשמח ורוצה לעשות לכם בדיקה של מחזור לכל מי שכבר לקח משכנתה בעבר, גם אם אז הוא לקח אותה בתנאים הכי טובים שיש. עדיין אני עושה את הבדיקה ללא עלות, ללא התחייבות, לא תפסידו כלום מלשלוח לי. מקסימום תחסכו בין כמה עשרות אלפי שקלים לכמה מאות אלפי שקלים.